שבוע טוב לכולם, אנחנו בפרשת ויקל פקודי, לא דיברנו כמה זמן, כמובן שבעלת המגפה, המחלה, הקורונה מהדהדת בראשי האנשים, ולצערנו גם גוזלת הרבה קורבנות של בני אדם ומפריע בסדר היומי של אנשים, אם זה מבחינה רוחנית או פיזית או עבודה או בתי ספר וכו' וכו'. ולכן צריך לתת על זה את הדעת. וכמובן שרבי שמעון בר יוחאי, הזוהר וצדיקים אחרים לא עזבו אותנו סתם להנחות ואמרו זה מקרי ואין מה לעשות נגד זה ונחכה לרופאים שימציאו את הפתרון. יש פתרון לכל דבר בתורה הקדושה אצל רבי שמעון בר יוחאי, ברבי אברהם אזולאי, בשורשי השמות, רבי משה זכותא, בתיקוני הזוהר, הכל יש את הסודות ואת הפתרונות. אבל לפני שאנחנו מדברים על פתרון, אני רוצה להעביר איזשהו מסר לאנשי הרוח או אנשי הדת. ביניהם גם אני, לא יודע אם תקראו לי איש דת או איש רוח, אבל בתור אדם, לשאר האנשים, כשלנו בעוונותינו. אנחנו אנשים רוחניים, כשלנו. לא הדרכנו נכון, לא הצלחנו להביא את עם ישראל למקומות הנכונים, ונכשלנו. ולכן אני קורא לכל מי שזה יגיע אליו, באיזושהי צורה להתאחד ולחשוב איך אנחנו כקבוצה מדריכים את עם ישראל בצורה הכי טובה שזה יהיה טוב להם. ולא כל מורה, מורה, רבי, מדריך רוחני, מכל הסוגים שהם, בולט או בולטת יותר מאשר הבורא יתברך יכול לבלוט. כי הרי ידוע, מה שכתוב, לא ימנע טוב מההולך בתמים, וכתוב גם כן, שברגע שתואמים משהו שבא מהבורא, זה טעים, יש בזה טעם טוב. ואם אנחנו לא טעמים את הטעם טוב, יש משהו אצלנו פגום שלא יכולים לתת טעם. וכמובן, המגפה הזאת לא נותנת לנו להרגיש שיש משהו טוב בעולם כרגע. ולכן אנחנו צריכים להסיר את אותם פילטרים, אותם דברים שמפריעים לנו, אותם מסכים, מסכי ברזל הענקיים, שלא נותנים לנו להרגיש את הטעם האמיתי של הבורא יתברך. טעמו וראו כי טוב השם. אז כמובן, אם אתה מקשיב, אתה יהודי או ישראלי, אתה רוצה פתרונות מיידיים, והתורה, לתורה יש את הפתרונות לכל דבר. אני אציג כמה פתרונות ואני אציג כמה סיפורים. אני לא אומר שאני שם או אני יותר טוב, אנחנו כולם באותו צלחת, רק פשוט הזדמן לידי קצת לפניכם ספרים מסוימים שיכולים לעזור לכולנו, וברגע שנלמד את אותם ספרים ונראה מה כתוב, זה יעזור לנו מאוד. אלה שלא יכולים להקשיב על סוף הרצאה, חסר סבלנות, אין בעיה, זה לא חיסרון, זה אתם ממהרים, יש לחץ, יש פחד, יש פאניקה, מה עושים, איך מתחילים, מאיפה מתחילים. יש פסוק שמיוחס לתחיית המתים, שאנחנו אומרים, אלה שמתפללים אומרים את זה בתפילת העמידה, והפסוק מיוחס לתחיית המתים. מה זה תחיית המתים? להחיות את המתים, להחיות את החלק המת שבנו. כשאדם חולה, החלק החולה שבו נחשב מת. לכן יש פסוק שנאמר, אתה גיבור לעולם אדוני. הראשי תיבות, א', ג', ל' וא'. כותב לנו רבי משה זכותא, אם אתה לוקח את האות א' ושם קמץ, אתה לוקח את האות ג' ושם חיריק, אתה לוקח את האות ל' ושם קמץ, ומכוון בשם הזה בזמן שאתה הולך ברחוב, בזמן שאתה נשאר בבית. באותו זמן שאתה מכוון על השם הזה, השם הקדוש הזה, ברוך השם, השם הזה עוזר לנו להיות מוגנים מן המגפה, שזה דבר מאוד מאוד חשוב. אז אלה ששמעו עד עכשיו, לכו לדרככם, תפעלו את השם ובהצלחה. מי שרוצה להמשיך להקשיב, אני עכשיו יעבור לספר הזוהר. אני קורא מספר הזוהר, פרשת ויחי. כמובן מי שמכיר את פרשת ויחי, מדובר על
רבי יצחק, והעניין הוא שקוראים את המאמר הזה, יש בו סגולה להסיר את מלאך המוות מחיינו. רבי יצחק היה יושב יום אחד בפתרו של רבי יהודה והיה עצוב. כן? נפיק רבי יהודה, אשכחל את הרי דאבי יתיב ועציב, אמר לו, מה אין יומדים לשרימים? ראה אותו רבי יהודה, אמר לו, למה אתה כל כך עצוב? מה שונה היום מיום אחר? אמר לו, אתנה לגבך, למבה מנך תלת מילין. הוא לא עונה לו, אומר לו, אני אבקש ממך כמה דברים. אחד, דקת תמה מילה דאורייטה, שאתה אומר דברים בשמי בלשון התורה, ותקר בינון מילין דאנה אמינה, ואתה תגיד מילים שאני אמרתי, דתים אלון משמי, תגיד שזה בשמי, הרי ידוע שאתה אומר דבר תורה, כדי להגיד בשבוע של מי זה נמר, כדי שהוא יקבל זכות בעולם העליון. בגיל להתקר שמי, וכן תזכי לי יוסף בריא, גם תזכה את הבן שלי יוסף, קראו לבן שלו יוסף, תזכה אותו, תורה, מצוות וכו' וכו', באורייתא. וכן זה לקברי כל זין יומין. בבקשה, מבקש ממנו שילך לקבר שלו כל השבע ימים של השבעה, ותביא באותך עליי. ותתפלל עליי. אמר לו, מניין לך? אומר לו, רבי יהודה, מאיפה אתה יודע שאתה הולך למות? אמר לה, נשמתי אסתלק, מיני בכל לילה. כל לילה ירד יהיה של לפני שהאדם נפטר. 30, יש נוהגים עוברים 40 יום, לפני שהאדם נפטר, יודעים שהם הולכים למות. ולא נראה לי בחלמה, קמה דוד בקדמתה. החלומות שלי לא כמו שהיו קודם. ועוד אחד אני מצלנה, גם שאני מתפלל, ומתילה לשומע התפילה, שאני מגיע לשומע התפילה, הרי ידוע שיש כוונה מאוד חשובה שם. יש גחנה בצול מדלה, אני מסתכל על הצל שלי, בקוטלה, על החומה, ולך אמין עלה, ולא, לא, אין צל. ידוע מי שעושה בדיקת הצל בשבועות, בסוכות, של הרבה, יש צל שבתוך צל נקרא בבוע, ואם הצל לא מופיע, זה אומר שאדם נידן למוות. ואמין הדאול וצלמה את עבר ולא את חזה, דאה קרוזה נפיק וקריז, כתיבך בצלם יתהלך איש, כל הזמן הצול מדבר נשלו את עברי מיני, לפני שאדם נפטר, הצלם נעלם ממנו. יתהלך איש, ורוחי יתקיימה בגווה, את עבר צול מדבר נש ולא את חזה, את עבר מאי אלמה. כך יודעים שאדם מת. אמר לו מאחד, הכתיב, כי צל ימינו על הארץ, אמר לו, כל אלן מילין, דעת באי אבדנה, אבל בינך בינה. מסכים רבי יהודה, מבין שהוא צריך למות, רבי יצחק, אמר לו, אני גם רוצה לבקש משהו ממך. ולא בבקשה. דבו אלמה תברר דוחתי גבך. תברר איפה המקום שלי בעולם הבא, איפה אני יושב. כמה דבינו באלמה, בחר רבי יצחק, התחיל לבחות רבי יצחק, שרואה שרבי יהודה מקבל את הדין שהוא הולך למות. ובאותו מנך דלה תתפרש מנהי כל אלו נימן. אמר לו, בבקשה, רבי יהודה, אל תעזוב אותי. עד שהוא נפטר. אז הוא לגבי רבי שמעון. הלכו לרבי שמעון בר יוחאי. איפה הולכים חוץ מרבי שמעון, נכון? השכחה עוד אהבה לאי באורייתא, ראו אותו שהוא עוסק בתורה. זקיף אינו רבי שמעון, הרים את העיניים רבי שמעון. תגידו לי רבותיי, אתם חושבים שלמישהו אכפת אם רבי שמעון הרים את העיניים? תחשבו, כן, מי שלא בקצת קבלה. מה זה עיניים חוכמה? הרים. גולגל את העיניים. וחמה לרבי יצחק, הסתכל על רבי יצחק. חמה למלאך המוות, ראה לידו את מלאך המוות. דראית קמה, ורקית קמה, הוא לידו וגם הוא רוקד לידו. קם רבי שמעון, רבי שמעון קם, קם כמובן לא פיזי, זה עניין של קומה שלמה, קומה חסרה. אחיד בידי את רבי יצחק, תפס את ידיים של רבי יצחק, אמר, גוזרנה מהן דרגיל למעל יעול. מי שרגיל להיכנס ולהיות לידי, יהיה. ומן דלא רגיל למעל, לא יעול. מי שלא רגיל להיות ליד רבי שמעון בר יוחאי, לא יכול להיות. עלו רבי יצחק ורבי יהודה, כתיר מלאך המוות לבר. נכנסו מיד לבית של רבי שמעון בר יוחאי, מלאך המוות נשאר בחוץ. השגח רבי שמעון וחמה. רבי שמעון מסתכל על הפנים של רבי יצחק, מסתכל על הקווי מצח, אחר כך על הקווים שיורדים, מי שיודע לקרוא בפנים, מהשפה. דעת כאן לא מתה עידנה, לא הגיע הזמן שלא למות. דעת תמנעיה, שעד הדיומה אהב הזמנה. זה יהיה בשעה השמינית, הוא צריך למות. עוד דבר קבל רבי שמעון, תפס אותו רבי שמעון,
ועבר לעת באורייתא. אמר לו, בוא נלמד תורה. אמר רבי שמעון רבי אלעזר ברא, לקח את הבן שלו רבי אלעזר הקדוש, קודש קודשים, טיב הבטחה עומד את חמה לא תשתהי בעדה, ואיב למעלה לך ומה עומד לא עוד ליעול. אמר לרבי אלעזר, תשמע, אתה שומר על הדלת. לא משנה מי מבקש להיכנס, אין כניסה. סגור, מסוגר. אין כניסה. כי בלך הבא יכול להתחפש לכל מיני דברים. אמר רבי שמעון לרבי יצחק חמיד יוקנדה עבור יום הדעה. אמר לו, אם ראית כבר את הפנים של אבא שלך בחלומות, או בהקיץ, או לא. או שלא. דעתנין, אנחנו יודעים, בשעת אל תברנה שזק מהעלמה, לפני שבן אדם נפטר מן העולם, אבוי וקרבים משלחים תבין אמה, באים כל הקרובי משפחה שנפטרו לבקר אותו. וחמל לו ושבות לו וכל אינון דאבה מדורה. גבאו באו עלמה בדרגה אחת, כולו מתכסים ומשתכם אמה. באים לבקר אותו ועוזרים לו לעלות לעולם העליון. ואז אני משמעת עד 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 תשרה באתרה, עד למקום שהיא יושבת בעולם העליון. אמר, עד כאן לא חמינה, אומר לו, לא, לא ראיתי אותם. עד אחי קם רבי שבות ואמר, ואני מקווה שכולם יגידו את הפסוק הזה, ואמר, מערה דעלמה, אנחנו נחזור על הפסוק הזה בלי להפסיק. מערה דעלמה, ריבון העולמים. אשתומדה רבי יצחק לגבן. ידוע רבי יצחק אצלנו. ומינון שבעה עינים דאחאו. והוא אחד מהשבעה עיניים, הרי ידוע, הידר רבה, הידר זוטה, נפטרו שלושה תלמידים ונשאר רבי יצחק בין השבעה תלמידים. אך דינה בי, אני מחזיק בו. אב לי, תן לי אותו. תן לי אותו, רבי שמעון אומר. תן לי אותו, שלי. נפק קלה ואמר. יצא כל מהשמיים אמר, קורסיה דמערה, קריבה בכתפו דרבי שמעון. יצא כל מן השמיים ואמר, רבי שמעון, זה הוא פוסק. עד ידחו, שלך, ואימך תייתה, בזמנה זה תהיו למשרה. אבל כשאתה הולך למות רבי שמעון, אתה מביא אותו איתך. בקורסייך, אמר רבי שמעון ודאי, אמר לו בוודאי, אני עושה את זה. עד אחר חמי רבי לעזר, מיתיים בחוץ לדלת לנו רבי לעזר, הבן של רבי שמעון. דאבה אסתלק מלאך המוות, ואמר לו, כופתרה דתפסה באתר דרבי שמעון, בן יוחאי שכיח. אמר לו, אתה לא יכול להיכנס במקום שאתה לא אסור. רבי שמעון בר יוחאי, זה מלאך החיים. מי שרוצה לחיות, רבי שמעון בר יוחאי, מלאך החיים. מה הוא עשה בתיקוני הזוהר? מי שקורא תיקוני הזוהר, זה חיים. אמר רבי שמעון לרבי לעזר ברי, עול אחד אחיד בי ברבי יצחק, תחזיק ברבי יצחק חזק. דאח אמין הבי בי מסתפה על גרבי אלעזר, רבי אלעזר בשוק. ואחיד בי רבי שמעון דרן פי ולאב באורייתא. רבי שמעון מלמד אותו תורה. וככה פסוקים ממשיכים. בסופו של הפסוקים רבי יצחק קורא את אבא שלו, אבא שלו אומר לו איזה זכות, אתה יחד עם רבי שמעון. סיבה שאני קורא את זה, זה לא רק על מנת לספר סיפור. כל מי ששמע את זה, ויכול לשמוע את זה לפחות 7 פעמים, את הפסוקים האלה. בפסוקים האלה יש את העניין של הסרת המגפה. מי שרוצה להמשיך, אפשר לפרוש עכשיו, מי שרוצה עוד להמשיך, אתן לכם עוד קטע. קטע הבא בא מרבי אברהם אזולאי. רבי אברהם אזולאי, מי שלא יודע, קודש הקודשים, חברון, ניסים ונפלאות שאי אפשר להסביר את הניסים ונפלאות שעשה בלעדי רבי לעזר, סליחה, בלעדי רבי אברהם אזולאי והבן של רבי חיים, רבי שמעון ויטל, לא היה לנו את כל כתבי הערי ואת כל הסודות. כותב לנו רבי אברהם אזולאי, הנה המשמע מהזוהר, כתוב בזוהר, כי השמירה מן הדבר, אנחנו נמצאים במגפה של דבר, הוא להיסגר בחדרים, להיסגר בחדרים. כמו שכתוב בזוהר או בישעיהו, בוא בחדרך וסגור את דלתותיך. נראה שעושים כך. אז מה מרפא את האנשים 14 יום? או בוא בחדרך. תחשבו. והנה דבריו, אלה יחרדו לבות לבני אדם. זה מפחיד אבל. כותב רבי אברהם הזה, זה מפחיד. אתה אומר לאנשים לא לצאת מהבית, יש עבודה, יש בית ספר, אוכל. בלי ספק שראוי לאדם להסתיר עצמו בזמן הדבר. ויעסוק בתורה ויעסק השם בעדו. צריך להיכנס לתוך חדרי חדרים, ופשוט לא... לא לצאת בחוץ וללמוד תורה ולעשות תשובה, להסתכל פנימה, מה אני לא בסדר. ונראה כי בזמן הזה שעושים כן, אלא הם הולכים ומתפזרים בכפרים, שאדם בזמן של הדבר מתפזר בכפרים ועושה כל מיני דברים האלה. לצערנו, יש בעיה, כי אז הדבר פוגע. והוא ממשיך.
מה זה, מה זה בעצם הדבר הזה? מה זה בעצם המחלה הזאת? אם זה קורונה או דבר אחר, מה זה בעצם? וכן שיפטה שפירושו בגמרא במסכת שבת, מה זה שיפטה, מי שיודע? הרי כתוב ליטול את הידיים בבוקר, אחד הדברים הכי חשובים, נטילת ידיים בבוקר זה מסיר את המזיקים ואת המחלות. לא בגלל הניקיון, רבותיי, לא בגלל הניקיון, יש מין מלאך רע שגורם לחוסר בריאות. זה השם שלו, שיפטה. שהוא רוח רעה ששורה למי שמאכיל לתינוקות ולא נטילת ידיים. ואינם נזרים כלל. ומכלל הדברים אתה למד שאין הדבר חולי הדבק מהיפוש האביר ושנועב כמו שאמרו הטבעיים. ומדין תורה אפשר למות ולחי לישון על מיטה אחת. לפי דין תורה, המת והחי יכולים לישון על מיטה אחת ולא ידבק. והכל תלוי דווקא בשעה שמלאך המוות עובר לנגוף. ברגע שמלאך המוות מסתובב ורוצה לנגוף, בזה זה תלוי. שלא יפגע, בשמירה זה אי אפשר לדווקא כל אחד בביתו. אי אפשר להינצל במלאך המוות, אלא אם כן האדם נשאר בביתו. במיוחד בשעת אחר הצהריים, שזה הזמן הכי קשה, זמן המנחה, וכמובן בלילה, לא לצאת אדם יחידי. אם רוצים להקפיד יותר, שלישי בלילה ושישי בלילה, לא לצאת יחידי. ואם תאמר שאנחנו רואים כמה וכמה שהוקמה פעם אחת במקפה, מצלו לצד הרונצולים, זה קשה להאמין, קשה להאמין לדבר הזה. שאומר הקדוש ברוך הוא, כיוון שעשו לפלוני, כבוד של ניצול בן דבר, נכבדהו, שגזירת שמיים בצד המעשים הוא בא, והכל גזור, ואם נוסיף להם מעט בהסתנת, מעט בזער, הם בעניין, בעניין זה מחזיק סברת הטבעים, לומר שקרובה דעתם לדעת התורה, אתה בזמננו. כמובן, אני מקצר, רבי אברהם זולאי, מסביר את העניין של המדענים לעומת התורה. כנזכר בפרשת נוח, בעניין המבול, דיני המים, המלאך מוות, אז אל ביאו. בזמן המבול, המלאך המוות עשה את זה דרך המים. לכן היה צריך לבנות את הטבע. זה לא שהטבע הייתה מין סירה מוגנת כזאת מהמבול, זה היה סירה מוגנת ממלאך המוות. גם בדרך הטבע, הוא נכנס בו לחלושי הטבע, הוא עולה את רמה זה לא, הוא יכול עליהם, מלאך המוות. דרך זה, הוא קם את דעת הרשבי עליו שלום, יתרו צורך בדברים הרבה. שמעת מין מייזה, כי הטבע חייבס לו קדוש ברוך הוא, וקשה ביניו לדחותו. אותם זה אפשר לומר שאותם שהם מוגלים בדבר, בדבר, צלולים וחזקי המזק יצרו עליהם לקדוש ברוך הוא מיטה דרך אחרת. אז יש אנשים שהם קצת חולים, ומקבלים את המחלה, כותב לנו הרבה יום אזולאי, ויש סיבה למה מקבלים את המחלה, כי יש את העניין של הטבע, ויש את העניין של הרוחניות. אז בגלל שבצד הטבע יש משהו חלש שם, וגם הרוחניות חלשה, לכן האדם מתמוטט. לכן לא ימותו במגפה רק אותם הקרובים אל העניין ההוא, כמו באים מארצות רחוקות, בשינוי אוויר, והילדים והילדות ומי שלא הורגל בהם. אז הכוח הזה נמצא באוויר, בדיוק מה שקורה עכשיו, רבותיי. כוח נמצא באוויר. ואלו מהם בגזרת השם, ומהם בצד שליטת המלאך המוות. וקדם בהם אלו נסתרו ניצלו, או אם ברחו למרחקי הארץ. ואותם שהם חזקי המזג לא ימותו, אלא אותם שנגזרו למיטה. מסביר לנו רבי אברהם אזולאי, החלשים מבחינה גופנית, בגלל שהם חלשים, חלשים מבחינה גופנית, מה זה חולים שמבחינה גופנית? זה תוצאה של גלגול שעבר, או משהו שלא נעשה בגלגול הזה. אם הם חלשים מבחינה גופנית, בנוסף לזה מופיע מלאך המוות, זה יותר קל להרוג. ויש כאלה שבגלל שהם חזקים מבחינה גופנית, אם מגיע להם את הזמן שלהם ללכת, הם ילכו, ואם לא, יישארו. מיד הקדוש ברוך הוא ייתן ממתחת. כל זה אני אומר לדרך הדבר נהוג בזמנו שזה שבני אדם חולים, חולה כדרך חולים, ואין זה דרך קדמון אלא מלאך המוות פוגע בבני אדם, ברגע, וממיתם כנזכר בזוהר ויקאל. איפה כתוב, תנחשו, איפה כתוב לנו על מלאך המוות שפוגע? אתם רוצים לדעת? פרשת ויקל. איזה פרשה אנחנו עכשיו? ויקל. אז זוהר ויקל, והקדוש ברוך הוא אינו מביא על העולם, אלא דרך שיוכלו בני אדם לסובלה. כל הסיבה של הקורונה הזאת, זה שאנחנו, יקרה לנו איזושהי התעוררות. יש שלושה סוגי התעוררות שבא לאדם. פחד, כבוד ואהבה. מה אתם חושבים הכי מהר? נניח אלה במכם הורים, שאתם נחמדים לילד ואוהבים אותו, משם הוא מתעורר? שאתם גורמים לו לכבד אתכם, משם הוא מתעורר? או בוא נאמר את האמת, וכמובן הרבה מאיתנו ישקרו עד שהמצב יהיה קשה. פחד. פחד מעורר אנשים.
מי אוהב פחד? אף אחד לא אוהב פחד. אני לא אוהב לפחד. אף אחד לא אוהב פחד. אני לא מכיר בן אדם על פני האדמה הזאת שאוהב לפחד. לצערנו, אנשי רוח ואנשי דת משתמשים בפחד בצורה להביא אליהם את האנשים. פחד זה אלמנט ידוע של השתמשות בצד הדתי ובצד הרוחני, על מנת שהאדם יגיע לדרגת האהבה. אבל הפחד לא אמור להיות סוף הדרך, לא בלשון הישראלי סוף הדרך שזה טוב, אלא זה לא אמור להיות המטרה האחרונה. פחד זה רק טול, זה רק אמצעי על מנת שאדם יגיע בסופו של דבר לאהבה. למשל, זוג אוהבים מתעורר בו או בפחד שהשני יעזוב. עכשיו שהוא איתה או איתו, הוא מכבד את העניין, ואז הוא גם אוהב אותה. מפה למדנו שהפחד מעורר. לא ימנע טוב מההולך בתמים. מה הפתרון, רבותיי? תלוי למי. אלה מאיתנו, שברוך השם, לומדים גם את התורה הקדושה, ויודעים לעבוד עם הבריות, צריך כמובן, שהולכים הביתה, ללמוד קצת תורה ביחד. קצת ללמוד תורה ביחד. אבל לא ללמוד תורה רק מפחד. פחד, יראה ואז אהבה. להגיע לדרגות האלה. אבל מה באמת הפתרון? אני רוצה להציע לכם פתרון, שתי דברים. דבר אחד, אם אתה רב בישראל, או רבנית, או מלמדת, או מלמד, אני מבקש להתאחד לפחות עם 11 אנשים ללמד ביחד. אני, מי שמכיר אותי, אני לא, זה עלול להישמע כגאווה, ובטח זה קצת גאווה, יש בזה אהבה גאווה. אני מנסה לעבור בכל מיני רבנים, להשתתף איתם, לעשות איתם דברים. לא הולך לי כל כך, את האמת. לא כי הם לא בסדר, אני נכשלתי באיך שאני מציע את זה. תנסו גם אתם. אני רוצה לראות בווידאוים שלכם, אם אתה שומע את זה, תצרפו עוד 11 אנשים, שיהיה כמו החלום שלי, שיהיה פה 11 אנשים יושבים איתי, כל אחד מאיתנו יגיד משהו לקהל הרחב. זה החלום שלי באמת. וזה צריך להיות חלום של כל מלמד. לא להיות בתחרות. וזה באמת הקורנה. קורנה. קור, ממש קור. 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 זה לא על מאכלות כשרים, וזה לא עניין של גניבה, וזה לא העניין להסתכל בעריות. כל זה הפחדות של מורים מוכנים. בינינו אנחנו רחוקים, יש קור בינינו. הבורא אוהב אותנו. לא משנה כמה נעשה את הדברים על זה, אבל הבורא לא יכול לגרום לנו להיות ביחד. זה דבר אחד. אז אם אתה תלמיד של מישהו, ואתה שומע אותי, יש לך מורה או רב, תתחנן בפניו שיצטרף לעוד רב אחר, או רבנית אחרת, ולעבוד ביחד. דבר שני, רבותיי. דבר שני וחשוב בו. אם יש אנשים שבראש שלכם מפריעים לכם, שהרגיזו אתכם, ולא סלחתם להם, ושנאתם אותם, תסלחו להם. לא כי הם בסדר. אם לא תסלחו, יהיה קור. אם יהיה קור, יהיה את הקורונה. זה לא עניין של הפחדה, אני לא פה להגיד לכם מה הולך לקרות. חייבים לחמם בין אדם לחברו. ואין פה עניין שחייבים לאהוב את השני. לא, אין אפילו עניין לכבד את השני. אני עושה את זה בצורה של אנוכיות, אני עושה בשבילי. הבורא יתברך רוצה שהחלקיקים יתחברו, שכולנו נמצא איזשהו דרך לראות את הטוב בשני. אני מציע לכם לעשות כמה דברים. אחד, לכתוב 3 דברים טובים על עצמכם, ולהגיד לבורא יתברך, תודה שבראת אותי ככה. דבר שני, רבותיי, למצוא את האויב הכי גדול שלך, ולמצוא מה הדבר הטוב שיש בו. ברגע שתעשו ככה, הניסים ונפלאות יגיעו כל כך מהר, שאפילו לא נדע שהייתה קורונה. אני מודה לכם שהקשבתם, אני מקווה שתשתמשו במסר הזה, ותעבירו אותו לכל העולם, ואני אעשה גם שהמסר הזה יהיה דומה באנגלית, ובשאר השפות, אני מקווה שנוכל לתרגם את זה לספניש ולצ'ייניז, שזה יוכל לעבור למדינות אחרות. אני מאחל לכם כל טוב, רפואה שלמה, אין לה רפנלה, אלה שרוצים יותר לעבור עליה, ואתם בארץ, יש לי אנשים בארץ שכותבים בשבילי את הקלפים, אתם יכולים, יהיה לכם קלף בתוך הארנק, שיגן עליכם עד שנשפר את המצב מכל המגפה הזאת. אז תפנו אלינו ואנחנו נעזור לכם. תודה רבה וכל טוב.